שלום, למה יש מלחמות עלי אדמות? מה נעשה? דבר נורא. מה, אנשים לא מבינים את זה מעצמם? ברור שמבינים. אלא יש באדם נשמה אלוקית, ויש גם יצר רע, יש יצר של אלימות. ויצר של אלימות קשה לו להתפרס בתוך החברה. הוא יכול, אכן יש הרבה נשים מוכות, אושר אלימות הבעל כלפי אשתו, אבל היא מתפרצת במיוחד בעת מלחמה. כלומר, לא הסכסוכים גורמים אלימות ומלחמה, אלא האלימות מתפרצת בסכסוכים. אם כן, כדי לפתור בעיית המלחמה, בוודאי שצריך הפסקות אש, הסכמים שונים וויתורים שונים, בוודאי. אבל מעל הכל ולפני הכל ובתוך הכל, צריך לעדן את הטבע האנושי, להפוך אותו ליותר אנושי. כמובן, זו עבודה קשה, אבל אנחנו נצליח בה לאורך שנים ודורות. השם עוז לנו ייתן, השם יברך את עמו בשלום.